המקדחה של בוש עובדת באקווריום. המקדחה של בוש עובדת באקווריום. כולה 60 שקל. קשה, זה האיש. שנה אחריות 60 שקל. יאללה. שמים ספרי בתוך המכונה, ומחזיק מעמד עד שנה. שנה פלוס, מה לשם? ושנה פלוס. איפה חשמל תכניס? תיזהר, יאללה. יפה. שוואלה. ספרי 60 שקל, אתה יכול לשחק עם החשמל מה שאתה רוצה, בבקשה. זה לא יקפוץ. אלוף הספרי. אלוף הספרי. איפה אתה שם את הספרי? על הזין, על היד, על המים, איפה? רגע, מה ההבדל של הספרי פה? שימון לנשק, שימון לאופניים. אנטיקור, במיוחד נגיד צונצון קורוזיה וחרודה, חומר לחשמל. זה, הכחול השונים. הכחול הזה, זה מה ששם פה. יפה. רק זה. רגע, ביחד נכניס את זה בחשמל, רגע. טוב, יש לך... בואי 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 אני לא... כמה פעמים שהוא עשה, אני לא אגע בזה. לא אגע בזה. איזה מפחיד. איזה פחד. יפה. אבל עובד. זה חומר מיוחד, נגד חשמל.